60 שניות על אבא טופר. אבא שוקי נולד בשם יהושע בכפר סבא בבוקר 28 למאי 1952 להוריו סבא דוד וסבתא איילה. עד גיל 6 העביר את ילדותו ברמת גן ולאחר מכן ברחוב נתן החכם בתל אביב. לשוקי שני אחים גדולים העונים לשמות אלי וורדה. את ילדותו נטולת המחשבים העביר ברחוב במשחקי דודס, פינות ושלל משחקים אשר חלפו מן העולם. בימות הקיץ הלוהטים נהג ללכת לים, לצוד בחורות ובערבים להאזין למצעדי הפזמונים ולתחנת כל השלום שנגנה מלהיטי העולם. לפני השירות הצבאי למד שוקי בבית הספר הטכני של חיל האוויר בחיפה ובצבא שירת בצוות קרקע של טייסת האחת, הרי טייסת הפנטום 201. לקראת שחרורו מהשירות הכיר שוקי את חווה, לימים אימה. לאחר מספר שנים התחתנו ונטעו שורשיהם בפתח תקווה, שם הם גרים עד היום. בהמשך יוולדו לשניהם 3 ילדים, דלית, דרור ואייל. מאז שחרורו מצה"ל עוסק שוקי בתחום המחשבים בחברות כגון לירז, תקם, נס ועוד. בשעות הפנאי אבא שוקי מתפקד על תקן סבא לרון, אופיר וזיו. בימים אלו חוגג שוקי את הולדתו ה-60. אלה היו 60 שניות על אבא טופר. אתם מאזינים לגלי צה"ל.